אוקיי, אז שלום לכולם, שמי ליאור יונאי, אני מורה ותיק למדיטציה טרנסצנדנטלית, והנושא שלנו היום הוא פיתוח המוח השלם. איך אנחנו יוצרים בריאות מיטבית לאותו מחשב על שכל אחד מאיתנו יש לו אותו כבר, כן? נגלה לכם סוד, מחקר המוח המודרני אומר לכל אחד מאיתנו יש 100 מיליארד CPUs, 100 מיליארד מחשבים קטנים, נוירונים במוח, ונקודת המפתח באיכות חיים, בחיים טובים, בחיים בריאים, זה פיתוח מלא של המוח, זה שמירה על הבריאות של המוח. ואנחנו נבין במפגש שלנו, גם בעזרת המצגת, איך כל אחד מאיתנו כבר עושה את זה. איך אנחנו, כל אחד מאיתנו כבר יש לו את המוח השלם. מערישי קרא לאנשים שמתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, already enlightened, כן, אלו שכבר נאורים, אלו שכבר, יש לנו את החומרה, יש לנו את התוכנה, אבל מה, אנחנו צריכים לפתח אותה למלוא הערך שלה. כן, האמריקאים אומרים תמיד, use it or lose it, כן, תשתמש בזה או שתאבד את זה. אנחנו רוצים להשתמש במוח השלם שלנו, לפתח אותו, לשמור עליו ולהשתמש בו. ואיך אני יודע שיש לנו את היכולת ההוליסטית הזאת של המוח השלם? מהציור של מיקלאנג'לו בקפלה הסיקסטינית ברומא, אתם רואים את בריאת האדם, כן? והאדם נברא בצלם אלוהים, זה משפט שהוא מפתח בחיים שלי, מערישי מאוד אהב אותו, הוא אולי המשפט החשוב ביותר שקיים לתחושתי ביהדות, כי הוא גם אומר שזה דבר אוניברסלי. זה דבר אוניברסלי, כל אדם נברא בצלם אלוהים. לא משנה המוצא שלו, לא משנה הדת שלו, לא משנה האמונות שלו, כן? כל אחד מ8 מיליארד ויותר מבני האדם, כל אחד יש לו את הפוטנציאל הזה, רק צריך להוציא את הפוטנציאל מן הכוח אל הפועל. צריך לממש את זה בחיים שלנו. והמדיטציה הטרנסצנדנטלית היא טכנולוגיה, היא קטליזטור, היא גורם מפתח, לא רק היא, אתם תראו בהמשך שיש עוד כמה דברים מומלצים, אבל היא נקודת מפתח כדי שאנחנו נוכל לפתח את המוח השלם. אז בואו נתקדם במצגת. אני רוצה לדבר על אברהם ישוע השל. הוא היה ממנהיגי יהדות ארצות הברית במאה הקודמת, והוא הפך את הסדר. הוא לא אמר מה שאנחנו תמיד רגילים לומר, האדם מאמין באלוהים, אלא אלוהים מאמין באדם. כן? הוא פתאום שינה את הכל, הוא העביר את מרכז הכובד, בשפה פילוסופית קוראים לזה אנתרופוצנטרי, אנתרופו זה האדם במרכז. כן? המפתח הוא בידיים שלנו. אנחנו יכולים, אולי אפילו צריכים, לקחת אחריות לחיים שלנו, להתפתחות שלנו, לבריאות שלנו. כן? בואו נהיה אנחנו אחראים לפיתוח השלם של המוח שלנו. וזה בעצם מה שהשל אומר. הוא אומר, אלוהים מאמין באדם, אבל האדם צריך, כן, זה לא מספיק שיש את היצירה מהצד של הבורא או של הטבע או של המחשב המשוכלל ביותר ביקום. המחשב המשוכלל ביותר ביקום זה המוח שלנו. צריך גם שניקח אחריות אליו ונפתח אותו. אתם רואים פה סכמה שכולנו מכירים אותה, גם בתיאוריה אבל בעיקר בפרקטיקה. זו ההתנסות במדיטציה טרנסצנדנטלית. כל אחד מאיתנו הוא כמו אוקיינוס של תודעה שעל פני השטח יש גלים, הרבה פעמים סוערים, מאתגרים של מתחים, של רגשות, של משימות, צריך וצריך וצריך ולעשות ולא הספקתי ועבודה וילדים, ואני לפעמים גם אני מלמד פנסיונרים מדיטציה, אז הם אומרים לי, ליאור, תדע לך שפנסיונרים הם הכי עסוקים, כי צריך לשמור על הנכדים וצריך ללכת לבדיקות וחייבים לנסוע לחו"ל ואלף ואחד דברים. אנחנו במאה ה-21 חיים מאוד אינטנסיביים. איך נוכל להתמודד עם זה? צריך לפתח את מלוא הפוטנציאל של המוח. הפסיכולוגיה המודרנית אומרת שרוב האנשים מנצלים 5-10% מהפוטנציאל של המוח. כן, תתארו לכם פסנתרן או פסנתרנית שהיא גאונה, אוקיי? אבל, מבחינה מוזיקלית, אבל אם היא מנגנת רק באצבע אחת, ב10% מהפוטנציאל, המוזיקה שלה לא תשמע כל כך טוב.
הפרטיטורה, היצירה נכתבה ל10 אצבעות. אנחנו רוצים לנצל את מלוא הפוטנציאל שלנו. ויש פתגם יפה שאומר שאנחנו לא טיפה באוקיינוס, התודעה שלנו, החיים שלנו, אנחנו לא טיפה באוקיינוס, אנחנו כל האוקיינוס בטיפה. כן, אנחנו כאילו קטנים, 1.80 מטר, 1.70 מטר, 1.90 שוקלים 60 קילו, 80 קילו, whatever. אבל כל אדם, כמו שהתחלנו, לא סתם התחלתי עם השקף הזה, כל אדם נברא בצלם אלוהים. יש לנו את מחשב העל של היקום, אם נפתח אותו, נגלה שאנחנו לא רק עגלים שעל פני השטח, אנחנו אותו מקור מחשבות, אנחנו אותה תודעה טהורה, אנחנו אותו אוקיינוס אינסופי של שקט, שקיים בתוך כל אחד מאיתנו. רק מה צריך? צריך להחיות אותו, צריך להתחבר אליו, צריך לגרום לכך שנתנסה בו יותר ויותר. וזו הטכניקה של המדיטציה הטרנסצנדנטלית. אני מזכיר לכם, אתם יודעים, המילה הזאת טרנסצנדנטלי שקשה להגיד אותה, אבל מאוד קל להתנסות בה, היא מילת מפתח בפסיכולוגיה ובפילוסופיה. במשך אלפי שנים, גם בתקופה העתיקה וגם בתקופה המודרנית, למשל עמנואל קאנט, הוא נחשב אולי לגדול הפילוסופים של התקופה החדשה, ההשכלה, התקופה המודרנית, דיבר על פילוסופיה טרנסצנדנטלית. כי קאנט הבין שהכל נובע מאיזשהו מקור, מאיזשהו בסיס, מאיזושהי שלמות, מאיזושהי טוטליות שקיימת בבסיס החיים, מאותו מקור מחשבות, שקיים אצל כל אחד מאיתנו, אותו אוקיינוס אינסופי של אנרגיה, אינטליגנציה, יצירתיות, אהבה, שמחה, רק מה? אנחנו מנצלים חלק קטן ממנו. כן, 10% אולי, לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות. כן? זה כמובן לא כלכלי ולא הגיוני, הכלכלה הנכונה היא להשתמש בכל הפוטנציאל. תתארו לכם, אני רואה פה את שוקי, תתארו לכם שלשוקי בחשבון הבנק בקריית אונו, יש 100 מיליארד שקל, אבל מה? אין לו את הסיסמה או את הקוד, איך להשתמש בכסף, זה שלו. אבל אין לו סיסמה או קוד, הוא לא יכול להשתמש בו, או שאולי מדי פעם הוא מקבל קצת דיבידנדים, אבל הוא מקבל רק חלק קטן. מה אנחנו רוצים לעשות? מה הטכניקה הזאת נותנת לנו? היא נותנת לנו בצורה מאוד קלה, פשוטה וטבעית, מתאים לכל אחד. אני תמיד אומר לתלמידים שלי, כל אחת מצליחה, כל אחד בקלות, באופן טבעי, לא משנה הרקע, ההשכלה, הניסיון, הגיל, לא חשוב הגיל, העיקר התרגיל. כל אחד יכול בקלות, בעיניים עצומות, בישיבה נוחה, פעמיים ביום, להתחבר לשלמות שבתוכו. כי בתוך כל אחד, בתוך שוקי יש שוקי אינסופי, בתוך רבקה יש רבקה בלתי מוגבלת, בתוך שלווה יש שלווה בלתי מנוצחת, ואני יכול להמשיך הלאה עם כל השמות שלנו, כי זה אוניברסלי, זה קיים אצל כל אדם. ההתנסות במצב הזה, מצב תודעה רביעי אנחנו קוראים לו, שונה משינה, חלימה וערנות, גם בפעילות המוחית שונה לגמרי, כי כל מצב תודעה יש לו מאפיינים פסיכולוגיים ומאפיינים פיזיולוגיים, אוקיי? ואותו מצב רביעי, מצב של תודעה טהורה, הוא מצב המפתח בחיים. הסיבה שאנחנו לא חיים במצב של שגשוג, של שלום, של בריאות, של עושר, של באמת שם לא צלם האלוהים שבנו, שאנחנו לא מספיק מלמדים, מחנכים, מתנסים. אני מדבר על האנושות כולה, כי אנחנו כבר למדנו איך להתחבר לשם, לא נותנים את הטכנולוגיה של להתחבר לצלם אלוהים שבאדם, לאותה התנסות של תודעה טהורה או תודעה טרנסצנדנטלית. מבחינתי, צלם אלוהים שבאדם הוא קודם כל אותו אוקיינוס אינסופי של שקט, אותה שלמות שקיימת בפנים. ומה אנחנו עושים? אנחנו משנים את הכיוון, כן? במקום כמו העיגולים האלו, הבועות שתמיד הולכים מבפנים החוצה, שזה המחשבות הרגשות שלנו, שבאות ממקור המחשבות, אנחנו הופכים את הכיוון. אנחנו הולכים פנימה, לכן התרגול תמיד בעיניים עצומות, לכן השימוש באותו צליל חסר משמעות, מנטרה, שהוא צליל מיטבי, צליל תומך חיים, שאנחנו מתרגלים אותו בצורה מאוד קלה, פשוטה וטבעית במחשבה, ובלי שום מאמץ. כשהרוח נשארת ערנית ולא מכוונת, היא צוללת מעצמה, כי זו הנטייה הטבעית של החיים, ללכת ליותר ויותר ולהתחבר לאותה שלמות שבתוכנו.
אז הרעיון היסודי בתרגול המדיטציה הטרנסצנדנטלית הוא שאנחנו לא מנסים, לא מכוונים, לא מתאמצים, לא מתרכזים, לא מתנגדים, אפילו לא מצפים לכלום. אנחנו כאילו כמו הרכב האוטונומי, אנחנו נותנים לתרגול לקרות לגמרי לבד. אנחנו נקשור את זה בהמשך לאותה תופעה שנקראת DMN, Default Network, רשת ברירת המחדל, שהיא מה שמאפיינת את התרגול שלנו. שאנחנו דווקא לא עושים שום מאמץ, שום ריכוז, שום מיקוד, רק חושבים את המנטרה מאוד בקלות, והרבה פעמים בזמן התרגול נכנסים ויוצאים, מתחברים לאותה שלמות ויוצאים, זה מאפיין את התרגול שלנו. הפיזיקה המודרנית מדברת על תיאור המציאות, כל המציאות הפיזיקלית, כן, כל היקום, כל מה שקיים, בצורה דומה, אפילו הייתי קורא לזה זהה. מדברים על Unified Field, זה מה שאלברט איינשטיין, וכמובן גם פיזיקאים אחרים, תמיד חיפשו, גם היום הפיזיקה ממוקדת בחיפוש של אותו שדה מאוחד, שמה מאפיין אותו? הוא המקור של כל החומר, של כל האנרגיה שלו, של כל השדות שקיימים, כל הגלקסיות, הגוף שלנו, התודעה שלנו, כל מה שקיים, הרגשות, המחשבות שלנו, החלקיקים האלמנטריים, הכל בא משם, אבל אותו שדה מאוחד הוא שדה מופשט, הוא שדה אינסופי של פוטנציאל שמתוכו הכל נובע. הרבה שנים קראנו למדיטציה הטרנסצנדנטלית, מדי פעם אני עוד עושה את זה, Technology of the Unified Field, הטכנולוגיה של השדה המאוחד. כי אם יש שדה מאוחד, תחשבו על זה רגע, אז זה לא שדה מאוחד אחד של הדינוזאורים, ואחד של תולעי משי, ואחד שלנו. זה לא שדה מאוחד, זה לא שדות מאוחדים שונים. כן, זה לא שדה מאוחד אחד של גלקסיה רחוקה, ואחד של כדור הארץ, לא. או זה לא שדה מאוחד אחד של הרגשות שלי, ואחד של המחשבות של שוקי, ואחד לא. אם יש שדה מאוחד, הוא שדה מאוחד של הכל. ולכן המדיטציה הטרנסצנדנטלית שאנחנו מתנסים בה, אנחנו מתנסים לא רק בקיום או במהות הכי שלמה שלנו, הכי בריאה, אלא גם אנחנו מתנסים במהות, בבסיס, באותו דבר שהוא הכל. וזה נפלא. אנחנו מחברים בין המחשב שיש לנו כאן, אמרנו 100 מיליארד נוירונים, מחשב העל שפה, למחשב של היקום. אוקיי? אנחנו יוצרים חיבור בין האדם ובין היקום. וזו אחת הסיבות למה המדיטציה הטרנסצנדנטלית היא כל כך יעילה בשינוי איכות החיים, בשיפור איכות החיים שלנו. אני תמיד אומר לתלמידים החדשים שלי, שהמשפט שאני הכי אוהב במצגת או בהצגת הטכניקה, זה קחו חופשה פעמיים ביום. החיים שלנו הם כל כך אינטנסיביים, בטח בשלוש שנים האחרונות, כל כך מלאים במתחים ולחצים ואקשן וכל הזמן יותר ויותר מהסמארטפונים וכל העולם הדיגיטלי ועבור לכל המטלות היומיומיות. מה יותר פשוט, טבעי ונכון מאשר פשוט לקבל מנוחה מושלמת, למלא מצברים, לקחת חופשה פעמיים ביום. וכל אחד וכל אחת יכולים בקלות, כי כל מי שיכול להיות מאוד פעיל, לרוץ או ללכת, או אפילו לעמוד, אין לו שום בעיה לשבת ולעצום עיניים. אני מצאתי באיזה ספר ילדים דוגמה שהקסימה אותי, הילד כשהוא רואה את הדבורה העפה, הוא יכול לחשוב שמה הדבורה הכי אוהבת? לעוף, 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 לעוף. זה לא נכון. הדבורה הכי אוהבת להפסיק לעוף ולמצוץ את הצוף. זה בדיוק התרגול שלנו. כן, אנחנו פעמיים ביום עושים את ההפסקה, ובאופן טבעי התודעה שלנו מתחברת לצוף הטרנסצנדנטלי. ולכן אני תמיד מדגיש גם לנו וגם לתלמידים החדשים, שלמדות זה להיות מאוד מאוד מעשי. זה לא לאיזה רוחניקים שנוסעים להודו, כמו ששוקי ואני בילינו איזה שבועיים שלושה שם באוהל בהודו, לא. אפשר להגיד אפילו שהודו נמצאת בתוכנו, או אותה ממשות של מקור המחשבות, של מעבר מגדילה כמותית לגדילה איכותית. אני אסביר את זה. בגלל זה, למה אני משוכנע ויודע שלמדות זה הדבר הכי מעשי. זה לא שאנחנו יושבים פעמיים ביום, מתרגלים 20 דקות, זה הניצול הכי חכם של הזמן. כי אנחנו עושים טרנספורמציה של החיים שלנו, לא רק בגדילה כמותית, בשיפור של הבריאות, בזה שאנחנו הרבה יותר יעילים וכך הלאה, אלא בצמיחה של איכות, כי אנחנו מוסיפים ממד חדש. מהו הממד הזה? איזה ממד אנחנו מוסיפים? הממד הזה יש לו סימן מתמטי,
של 8 שוכב, הממד של האינסוף. שום דבר רגיל שאנחנו עושים ביום יום, הוא לא נותן לנו את האיכות של משהו בלתי מוגבל, של משהו אינסופי. כי כל דבר שנעשה בחוץ, גם אם נחבק את הנכדים שלנו ונשחק במחשב שלנו ונראה את המונדיאל ונתפעל מאלף ואחד דברים יפים וטובים, זה עדיין דברים סופיים. זה לא האיכות האינסופית. והאינסופיות הזאת מתחילה מהשקט. ודבר נוסף שאנחנו עושים, וזה חשוב מאוד לבריאות של המוח, אנחנו בעצם, מה שאני מדבר איתכם פה, זה על תרגול של המוח, על פיתוח המיומנויות של המוח, איך אנחנו גורמים למוח שלנו, שהוא פיזיולוגיה, שהוא משהו בגוף, להתנסות בתודעה אינסופית, להתנסות בתודעה טהורה. ודבר נוסף, המנוחה מאוד מאוד עמוקה בזמן המדיטציה, מאפשרת לנטרל מתחים, ומתחים הם האויב הגדול של הגוף שלנו, גם של המוח שלנו. מאפשר למוח, כמו שבשינה המוח מנקה את עצמו, מרענן את עצמו, מחדש את עצמו, כך בזמן המדיטציה זו טכניקה נפלאה, כדי שהמוח יקבל מנוחה עמוקה, כל הגוף. מי ידע את זה מצוין? דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון שלנו, וב-1961, it's been a long time, ראש הממשלה נעלם, לא ידעו איפה הוא, נעלם בערך לחודש. ולא היה אז עוד את כל אמצעי התקשורת. בקיצור, הסתבר שהוא נסע למזרח הרחוק לעשות מדיטציה, לעשות יוגה. כן, מה זה המילה יוגה? יוגה זה חיבור או אחדות מושלמים של הגוף ושל הנפש, של האדם והיקום. מה שאנחנו מדברים, פיתוח מלא של המוח, זה טכנולוגיה של יוגה. זו טכנולוגיה שיוצרת חיבור, אחדות, מלאים שלנו עם הסביבה כולה. ובן גוריון הבין שהמקום שבו האנושות פיתחה בצורה היעילה, המדעית, העמוקה ביותר, את כל הנושא של פיתוח המוח, התודעה והיוגה, הוא במזרח הרחוק. אתם רואים פה פסל שלו על חוף הים בתל אביב. אני אזכיר גם, הוא המפורסם שהוא היה עומד על הראש, אני אזכיר גם רגע מאוד מעניין, שנחנכה האקדמיה הלאומית למדעים. נדמה לי שזה היה ב-57 או 59 או משהו בסוף שנות ה-50, ובן גוריון כמובן בא לברך אותם, ואז הוא אמר דבר מאוד מעניין. הוא אמר שאני מקווה, כך בן גוריון אמר, אני מקווה שהאקדמיה הזאת תהיה גשר של אמת בין המדעים המדויקים, כן, פיזיקה, ביולוגיה, כימיה וכו', לבין מדעי החברה ומדעי הרוח, ואז הוא עצר רגע חשב ואמר, אם אלו מדעים שונים ולא מדע אחד. זו אמירה מדהימה, שמראה שבן גוריון היה אדם מאוד חכם, אפילו סוג, אתם תרצו, נקרא לזה של נביא או של פילוסוף או איך שאנחנו רוצים, הוא הבין שהכל הוא אחד. הוא הבין שיש מדע אחד בסיסי, ועל המדע הזה אנחנו מדברים היום, מדע התודעה. מדע התודעה, Science of Consciousness, הוא המדע הכי חשוב. הביטוי שלו בפקולטות השונות באקדמיה זה מדעי המוח. אבל בעצם הוא מחבר את כל המדעים, את הפילוסופיה ואת הסוציולוגיה והפסיכולוגיה, את מדעי החברה והכלכלה, עם המדעים המדויקים לאיזושהי שלמות אחת. ומי ידע את זה מצוין? ידעו את זה מצוין איך להתחבר לשלמות שבתוכנו, ידעו את זה מצוין האבורג'ינים באוסטרליה. האבורג'ינים באוסטרליה דיברו על 7 כיוונים. מה הם? 6 פונים החוצה, קדימה ואחורה, ימינה ושמאלה, למעלה ולמטה. מהו הכיוון השביעי? פנימה. כמו בהמנון שלנו, כל עוד בלב פנימה. כן, להתחבר לשלמות שבתוכנו. ואז מה קורה? אתם מתנסים בזה, אתם מכירים את זה. כן, אנחנו הולכים מפני השטח אל אותו אוקיינוס אינסופי שבפנים. וזה התנסות, זה לא רק, כן, זה לא רק דיבורים, לא כל התרגול, לא כל ה-20 דקות, אבל מדי פעם יש חצי דקה, דקה, 2, 3, שאנחנו מרגישים שאין מנטרה, אין מחשבות, אנחנו לא ישנים. אנחנו ערים בתוכנו, התודעה מודעת לעצמה. אנחנו קוראים למצב הזה מצב התודעה הרביעי, תודעה טהורה. כן? בסנסקריט הוא נקרא סמדהי, שהוא התכלית של היוגה. ובמצב הזה אנחנו עברנו מהחלקי לשלם, מהמוגבל לבלתי מוגבל. כן? משוקי הרגיל לשוקי האינסופי. וזו האיכות האמיתית שלה. זאת בעצם, אז המוח עובד בצורה מושלמת. תבינו שהמוח הוא רפלקטור.
המוח הוא משקף של תודעה אינסופית, של תודעה בלתי מוגבלת, אבל המוח צריך להיות נקי ממתחים, המוח צריך להיות לגמרי מסודר, כדי שהוא יוכל לשקף את זה, ואז קורה שינוי מבפנים, וכתוב פה, אתם רואים עם הצפרדע הזאת שעושה את השינוי, time for change. ה-time for change שלנו הוא פעמיים ביום. כל מדיטציה משנה אותנו. כל מדיטציה בונה אותנו מבפנים. כל מדיטציה היא נותנת לנו איזה בוסט, איזה קפיצה דרך קדימה בפיתוח המוח השלם. ואנחנו מתפתחים בשני מובנים. אחד, או בשני וקטורים. אחד זה הכיוון הפנימי. כן, החיבור, הקשב שלנו לעצמנו, החיבור של גוף נפש, אותו אוקיינוס של פוטנציאל, של עושר ושלווה שיש בפנים, זה ברור, אבל לא רק הוקטור שהולך פנימה, גם הוקטור החיצוני, וזה מה שאני רוצה להדגיש לכם, מתפתח בצורה בלתי רגילה. למה? כי עדשות התודעה שלנו נעשות הרבה יותר רחבות, הרבה יותר עמוקות, הרבה יותר נקיות, הרזולוציה שלהן משתפרת. למה? כי עדשות התודעה שלנו תלויות בדבר אחד, בתפקוד של המוח. ברגע שיצרנו במוח, ותכף נראה את זה במחקרים, תפקוד הרבה יותר מסודר, הרבה יותר איכותי, כל המציאות שלנו תשתנה. היה לי איזה תלמיד נחמד, לימדתי אותו לפני שנתיים, בערך שנה אחרי שהמלחמה התחילה או משהו כזה, מעפולה. ובחור צעיר, רועי, והוא אומר לי, ביום השני או השלישי של הקורס, הוא אומר לי, ליאור, אתה לא, ובנוכחות כל הקבוצה, הוא אומר, ליאור, אתה לא תאמין מה קרה. אמרתי לו, מה קרה, רועי? ככה, הייתי סקרן. אז הוא אומר לי, כל עפולה זורחת, האדום בוהק, הירוק זוהר, הוא אומר, אני מסתובב בעיר, ואז שאלתי אותו, תגיד, עפולה השתנתה? מה, ראש העיר לקח פח צבע וצבע את כל העיר? הוא חייך, הוא אומר, לא, הוא הבין, הוא אומר, אני השתניתי. וזה קרה ביומיים שלושה. וכל אחד מאיתנו יש להם את אותם רגעים, בעיקר תחשבו או תזכרו, לא תמיד באותה עוצמה, כי זה מאוד אישי, אבל באותם דקות אחרי המדיטציה, החצי שעה הראשונה, השעה הראשונה, לפעמים זה נמשך גם יותר לכמה שעות, שאנחנו יוצאים ויש לנו איזו איכות פנימית, לא רק של שקט ורוגע בפנים, לא רק אותה נינוחות, אלא כשאנחנו מסתכלים מסביב, אנחנו יותר אוהבים, אנחנו יותר שמחים מבפנים, אפילו החושים עצמם, כן, חוש הריח, חוש הטעם, חוש הראייה, החושים משתנים, אנחנו קולטים אחרת את המציאות מבחוץ. לא כי המציאות השתנתה, אלא כי אנחנו השתננו. מי שדיבר על זה, זה בעיקר זרם של פסיכולוגיה, רבים, כן, אבל מי שאני רוצה לציין זה אותה פסיכולוגיה הומניסטית שדיברה על מימוש האדם השלם, חוקרים כמו אברהם מסלו, ויקטור פרנקל, קרל רוג'רס, כן, אברהם מסלו דיבר על פיק experience, על מצבי שיא. הוא אמר, למה לחקור רק את האנשים, הוא היה פסיכולוג יהודי, פיתח תיאוריה של פירמידת הצרכים, מי שמכיר, ואולי תכף נגיד אליה מילה, שהאדם צריך לממש את כל הצרכים שלו, אבל הוא בעיקר התמקד במימוש עצמי. איך אנחנו מביאים את הייעוד שלנו למימוש, איך אנחנו חיים של התגשמות. והוא אמר, בוא נחקור את התחום הזה, לא רק את האנשים שהם חולים או עם בעיות, מבחינה נפשית או בתפקוד של המוח שלהם, בוא נראה איך יוצרים מוח שלם. בוא נבדוק את העניין הזה, כי אם נביא את האור, אפילו קצת אור יכול לסלק הרבה חושך. כן, בסוף יש לי איזה שקף קטן הזה. וזה אותו שינוי מבפנים, ואפשר לקחת הרבה דוגמאות, כן, אם רוצים לבנות בניין של 100 קומות, אנחנו נחפור 4 או 5 קומות לאדמה, נשים את היסודות. כן, אם אנחנו רוצים לפגוע במטרה, אנחנו ניקח את החץ אחורה על המיתר של הקשת, נכוון טוב, נשחרר, נפגע במטרה. לקחת את המיתר אחורה, זה אותו חיבור למקור המחשבות. יש לי פה איזו שאלה נחמדה כזאת, כמה זה 1% מהאינסוף שדיברנו עליו? אז יש לי פה חבר מתמטיקאי, שכן בקיבוץ יחד, שאלתי אותו, הוא אמר לי, כמובן, 1% מהאינסוף זה אינסוף. כן? זאת אומרת, מספיק התנסות קטנה בזה, כדי, א', שנדע שזה קיים, וב', כדי שנחיה את הערך הזה בחיים שלנו. אוקיי? שאלתי אותו, דרך אגב, עוד שאלה, אם יש מספר יותר גדול מאינסוף, או ערך, לא מספר, אבל אם יש ערך מתמטי שהוא יותר גדול מאינסוף. אז הוא אמר, כן, מצאו, אם ניקח 1000 פעמים אינסוף, זה עדיין יהיה כמו אינסוף.
נחבר 100,000 פעמים אינסוף ועוד אינסוף ועוד אינסוף, זה עדיין יהיה אינסוף. אבל הוא אמר לי, אם, הוכיחו את זה מתמטית, אם נעשה אינסוף בחזקת אינסוף, נקבל איזשהו משהו שהוא יותר מהאינסוף. ואני מספר את זה כי כך אני מתייחס לטכניקות המתקדמות שלנו, עם מדיטציה טרנסצנדנטלית, זו טכניקה להתנסות באינסוף, אז הטכניקות המתקדמות והטכניקה, הטכנולוגיה של הסידיז, של פיתוח השלמות, הם בעצם אינסוף בחזקת אינסוף. למה? כי אנחנו לא רק מגיעים לאותו שקט, אנחנו מפעילים איזה אופרטור, אנחנו עושים איזו מחשבה מאוד עדינה בתוך השקט. אנחנו פועלים בתוך השקט. ולכן זה יותר מהאינסוף, זה אינסוף בחזקת אינסוף. אני דיברתי קודם על מאסלו, אני אומר את זה תמיד בהקשר שיש כמות עצומה, 650 מחקרים מדעיים, שמראים על התועלות יוצאות הדופן של המדיטציה הטרנסצנדנטלית, ומה שמעניין שהפירמידה של מאסלו, שמדברת כדי שהאדם יחיה חיים מלאים מאושרים, הוא צריך גם לישון טוב בלילה, גם להיות בריא, גם ביוכימיה מאוזנת, גם נפש רגועה, גם עם רגשות של אהבה ונתינה וחמלה כלפי הסביבה, גם שיהיה לו ביטחון והגנה, וגם לממש את עצמו מבחינה מקצועית. מאסלו בנה מין פירמידה כזאת, ומה שמרשים מאוד את החוקרים, זה שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית מממשת בו זמנית, התרגול שלה, את כל הרמות. והמחקרים מראים, אנחנו גם ישנים יותר טוב בלילה, כן, אנחנו גם יותר נינוחים, אנחנו גם יותר יצירתיים, אנחנו גם יותר אוהבים, אנחנו גם יותר מממשים את עצמנו, אפילו באותו מימוש עליון שפיתוח מלא של המוח, אותו מצב של הערה. ואיך יכול להיות שדבר אחד כזה קטן ופשוט משיג את המטרה? הדוגמה שאנחנו תמיד נותנים זה של העץ. כן? אם העץ מתחיל להיראות לא טוב, העלים שלו קצת קמלים וזה, לא ננגב אותם עם סמרטוט, נשקה את השורש, נשים קומפוסט אורגני, העץ כולו ישגשג. העץ כולו ישגשג אומר שהגזע יהיה יותר חזק. הענפים יותר גמישים, העלים יותר ירוקים, העץ כולו, הפרחים יותר אדומים והפירות יותר מתוקים. אנחנו בעונה של הדובדבנים, כן? אז אנחנו משקים את השורש פעמיים ביום, החיים נהיים מתוקים. אני רוצה להגיד עוד מילה על המחקר המדעי, לקשור את זה לפיתוח מלא של המוח. אותם 650 מחקרים מדעיים על המדיטציה הטרנסצנדנטלית, קודם כל אין שום טכניקה, אני מדבר כרגע על פרמטרים, על היבטים של כמות, שום טכניקה שנחקרה בהיקף כזה, בכמות כזאת. 650 מחקרים מדעיים, זה דבר ראשון. בעת שהתוצאות הן בכל התחומים, אין תחום שלא משתפר. עשרות פרמטרים בכל תרגול, אנחנו לא תמיד מודעים אל זה. כי הרבה מאוד דברים קורים בפיזיולוגיה שלנו, בביוכימיה שלנו, בגלי המוח שלנו, בהיבט הנפשי. אנחנו רק עדים לתוצאות, כי מטרת התרגול זה לשפר את ה-24/7 שלנו. אז לא רק כמות אדירה של מחקרים, אלא הכל מתפתח, ודבר שלישי, עוצמת השינוי. עוצמת השינוי זה לא רק 3, 5, 7% יותר טוב, אלא שיפורים של 50%, של 70%, של 100%. למה? בגלל אותו ממד של אינסוף. כן, אנחנו מוסיפים איזה ממד חדש שלא היה עד היום בחיים שלנו, ועוד היבט אחד של איכות בהקשר הכמותי, המילה איכות אני אוהב אותה, היא חשובה לנו, וזה שלא כל, אבל כמעט כל, רוב המחקרים האלו הם מחקרים עם ביקורת עמיתים, מה שנקרא peer review. זאת אומרת, זה מחקרים סופר מקצועיים, זה מחקרים אובייקטיביים, זה מחקרים איכותיים, זה מחקרים שפורסמו בכתבי עת מדעיים. וזה מוביל אותי לאותו מושג שהזכרתי קודם, המדע החשוב ביותר, הבסיסי ביותר, השלם ביותר, Science of Consciousness. זה אותו המדע שאפשר להגיד שבן גוריון התכוון אליו, כשהוא דיבר על החיבור של המדעים המדויקים, מדעי החברה ומדעי הרוח. ובימינו בעצם אפשר לקרוא לזה מדעי המוח. כן, זה החיבור של הגוף והנפש, החומר והרוח, פיזיולוגיה ותודעה, חוץ ופנים, או האדם או העולם. כן, ואותו עיקרון מהאורקל בדלפי, דע את עצמך, הוא נקודת המפתח. להתחבר לאותה תוכנה קוסמית, להתחבר לאותו אוקיינוס של שקט שקיים בתוכנו. זה מדע התודעה. כשאנחנו מתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו בעצם עוסקים בטכניקה מעשית של מדע התודעה. ומי שמוביל את זה בעולם, כבר דיברנו עליו, הוא דוקטור טוני נאדר, חוקר מוח בעל שם בינלאומי. כמו שאמרנו, עשה פוסט דוקטורט
ב-MIT, והעיקרון היסודי שהוא הביא כחוקר מוח, הוא גם רופא, זה שהכל זה תודעה. ופה אנחנו נכנסים בכלל לתחום שעד עכשיו לא דיברנו עליו בכלל, וזה השאלה, האתגר, החידה של גוף נפש. ישעיהו ליבוביץ' נהג תמיד לומר, הוא היה גם פרופסור לביוכימיה וגם לפילוסופיה ולמה שאתם לא רוצים, נהג לומר שזו השאלה המרתקת ביותר, זו השאלה העמוקה ביותר. האדם הוא דומה למחשב, הוא יצור פסיכופיזיולוגי, כן? כמו שלמחשב יש חומרה, לנו יש פיזיולוגיה, יש לנו גוף. כמו שלמחשב יש תוכנה, יש לנו נפש ותודעה, והם שניהם, יש ביניהם קשר אינטימי, קשר עמוק, הם כל הזמן משפיעים אחד על השני. אבל מה היה קודם? איך זה נוצר? האם קודם נברא הגוף, או הצדדים החומריים, כן, המטריאליזם, ומזה צמח האדם, או הפוך? קודם הייתה תודעה, גישה שנקראת אידיאליזם, ואיכשהו מתוכה נבע החומר או הגוף. אז דוקטור טוני נאדר, גם הארישי כמובן, הם אומרים, זו תיאוריה, לא, אין לה, אני חושב שכן יש לה כל מיני הוכחות, אבל כרגע נקרא לה תיאוריה, שאומרת הכל זה תודעה. גורם המפתח בחיים הוא consciousness, הוא תודעה, הוא שדה של תודעה, הכל זה גלים, הכל זה רטטים, הכל זה איזשהו אותו שדה מאוחד, אותו שדה מאוחד שהפיזיקה מדברת עליו, כמקור של הכל, שהוא נוכח בכל, הוא השדה של התודעה. וכל המדיטציה הטרנסצנדנטלית והטכנולוגיות לפיתוח התודעה, כולם נועדו כדי להתחבר לשדה הזה, להחיות אותו בגוף שלנו, להחיות אותו בנפש או בתודעה שלנו, כדי שהחיים יהיו חיים הרבה יותר טובים, אפילו חיים מושלמים, כן? הכל זה תודעה. האופנישדות, הכתבים הוודיים העתיקים אומרים, משפט מאוד מעניין, מאוד חשוב. הם אומרים, דע את הדבר האחד, שכשאתה יודע אותו, אתה יודע את הכל. תשיג את הדבר האחד, שאתה משיג אותו, אתה משיג את הכל. מה זה הדבר האחד הזה? תודעה, תודעה טהורה, consciousness. כן, תתנסה בזה. לדעת את זה לא על ידי קריאה בספר, או הקשבה להרצאה, שגם זה חשוב, כי גם הבנה אינטלקטואלית וידע חשובים, אלא על ידי זה שנעצור עיניים, נצלול פנימה, ונהיה אוקיינוס אינסופי של תודעה. זה גורם המפתח בחיים. המוח שלנו, עם המורכבות שלו, אתם יודעים, שמעתי מאחי המבקר של מכון ויצמן, הוא אמר לי שהכי הרבה כסף מושקע היום בעולם, במחקר מדעי, במה? בחקר המוח. המוח היה ונותר החידה הגדולה ביותר העומדת בפני מדענים, ולפי התפיסה של דוקטור טוני נאדר, המוח הוא רפלקטור, הוא משקף לנו את המחשב של היקום, הוא משקף לנו יכול להגיע למצב כזה שהוא ישקף לנו שלמות. המוח שלנו הוא בעצם רפלקטור שצריך להיות במצב המיטבי שלו. תתארו לכם, משקף זה ראי, כן? שיש לכם ראי שהוא מאוד מלוכלך, והוא לא משנה מה משתקף בו, אם הוא מאוד מלוכלך, ההשתקפות תהיה חלקית, תהיה לא בהירה, היא תהיה מאוד מוגבלת. ככל שננקה את הראי יותר, ההשתקפות תלך ותשתפר. הראי יהיה חלק לגמרי, ההשתקפות תהיה מושלמת. זו בדיוק מה שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית עושה. כן? אנחנו מנקים את מערכת העצבים, אנחנו מפרקים יותר ויותר מתחים, ברמה הפיזיולוגית, משחררים מתח כדי שנוכל לקבל מוח יותר ויותר איכותי, שישקף לנו ליאור יותר ויותר שלם, ליאור יותר ויותר טוב. אז גם בחינוך של ילדים, או בחינוך העצמי שלנו, כאנשים בוגרים, מבוגרים, נקודת המפתח הייתה ונשארה הפיתוח המלא של החומר, של המוח, כי הוא המפתח לכל דבר אחר. כן? הכל זה תודעה, הכל זה תודעה, הכל זה פיתוח של המוח. עכשיו אני מגיע לאותה רשת ברירת מחדל, Default Mode Network, הפכתי פה את האותיות, DMN צריך להיות כתוב, Default Mode Network, ומה זה התגלית הזאת? תגלית שמתבססת על שני סוגים של מחקרי מוח, EEG, כן, הפעילות החשמלית של המוח, ו-MRI, בעיקר FMRI. ומה שהתגלית הזאת הראתה, זה גם תגלית ממש מהעשור האחרון.
אנחנו רגילים תמיד להיות פעילים, תמיד לפעול כלפי חוץ, תמיד להיות ממוקדים וכולי, כל דבר שאנחנו עושים, אם זה רגשית, אם זה באינטלקט שלנו וכולי, אנחנו אנשים מעשיים שפועלים, אבל התגלה שיש רמת סינכרון מאוד גבוהה במוח, מצב מאוד חיוני למוח, שנוצר רשת ברירת המחדל כאשר אנחנו בעצם מפסיקים לעשות. אנחנו לא מתמקדים, אנחנו לא מנסים להשיג שום תוצאה חיצונית, אנחנו כאילו באיזשהו מצב שהמערכת לוקחת time out, איזה מצב של אי עשייה, של non-doing, מעריש שקרא למדיטציה הטרנסצנדנטלית הרבה פעמים non-doing technique, לכן אנחנו מתרגלים בעיניים עצומות, לכן כשאנחנו חושבים את המנטרה בתוכנו, אנחנו לא מנסים שיקרה משהו, לא מנסים, לא מכוונים, לא מתנגדים, לא מתרכזים, לא מתאמצים, לא מצפים לכלום, נותנים לתהליך להתרחש לגמרי מעצמו, כן, כמו שאני תמיד אוהב להגיד, כמו הרכב האוטונומי, הרכב הזה שמפתחים אותו עכשיו, שהוא נוסע לגמרי לעצמו. כי אז במוח שלנו אזורים מסוימים ספציפיים, ובהרצאה שאני הקשבתי לדוקטור טוני נאדר, הוא ממש אמר את כל האזורים האלו, 1, 2, 3, 4, 5, אני לא חוקר מוח אז אני לא אכנס לזה, הוא אומר הם מתחברים ביניהם, נוצרת רשת מסוימת, והרשת הזאת היא רשת שהיא מצא לעולם הפנימי, היא מפתח ליצירתיות, לגיבוש תפיסת העצמי, ואז אנחנו יוצרים במוח מצב של תודעה טהורה, כן, מצב של סדר מושלם, ואתם יודעים, אנחנו מדברים על פיתוח תודעה קוסמית, המילה תודעה קוסמית באה ממילה ביוונית, קוסמוס. קוסמוס זה כמובן יקום, אבל יש עוד משמעות למילה קוסמוס ביוונית. מהי המשמעות הזאת? סדר. קוסמוס ביוונית זה סדר, העולם הוא מסודר. כשאני שם זרע של תפוח, צומח לי עץ תפוח, לא בננה. כשאני חוקר כל מיני, אני אסטרופיזיקאי, כל מיני גלקסיות, אני רואה שהפעילות, כל העולם מתנהל בצורה מאוד מסודרת. אז כמו שהעולם מתנהל לפי חוקי טבע בצורה מאוד מסודרת, אם נדע לכונן, לאפשר למוח שלנו, שזו הנטייה הטבעית שלו, להגיע שוב לאותו סדר מושלם, אז המחשב שלנו פה, כן, אותם 10 מיליארד נוירונים, יוכלו לשקף, יוכלו להתחבר למחשב של היקום. והמצב הזה אנחנו קוראים לו תודעה קוסמית, נדבר עליו לקראת הסוף. חזרתי פעם מאיזו הרצאה על מדיטציה, בדרך אני שומע כל מיני פודקאסטים וכך הלאה, שמעתי איזה פרופסור ישראלי שהוא חוקר מוח, שהוא הביא תיאוריה, אני לא יודע אם היא נכונה, אבל היא נשמעת לי מאוד הגיונית, שהוא סיפר שבדקו אנשים מאוד יצירתיים, אנשים מאוד מבריקים וכך הלאה, ראו שאצלם, עוד פעם ב-MRI וב-EEG, אצלם יש מעברים ממצב של Default Mode Network, ממצב של רשת ברירת המחדל, למצב המאוד יצירתי שהם נגיד מלחינים מוזיקה או כותבים יצירת ספרות, או עוסקים באיזה בעיה מתמטית שהם כאילו צריכים למצוא לה פתרון, ואז המוח שלהם חוזר עוד פעם ל-DMN, ל-Default Mode Network, ועוד פעם נהיה מאוד פעיל, כאילו הם לכמה דקות או בצורה מסוימת מתמקדים בבעיה, ואז לזמן מסוים, בלי תרגול של תעצמם, עוברים איכשהו באופן טבעי, למין מצב כזה של שקט פנימי, של בהייה פנימית, אני לא יודע אם הם עוצמים עיניים או לא עוצמים עיניים, הוא אמר, הסביר אותו פרופסור, שהאלטרניישן, המעבר בין שני המצבים, הוא נקודת המפתח ליצירתיות, לגאונות, לזה שאנחנו נפתח את המוח השלם. וזה מאוד הזכיר, א' זה מצלצל לי נכון, ב' זה מאוד הזכיר לי את הדגש שלנו, שאנחנו עושים מדיטציה 20 דקות, פעמיים ביום, לא יותר מזה. למה? כי חשוב לנו האלטרניישן. אחרי 20 דקות מדיטציה, ושיושבים עוד 3-4 דקות בשקט, 8, 9, 10 שעות של פעילות מאוד דינמית. אנחנו נוסעים לחו"ל, אנחנו משחקים עם הילדים והנכדים שלנו, אנחנו עושים סטארט-אפים, אנחנו סטארט-אפ ניישן, אנחנו רוצים להיות, המטרה של המדיטציה זה להיות מאוד פעילים, מאוד יצירתיים, ומעריש שהדגיש את זה, גם דוקטור טוני נאדר, שהמוח צריך את זה. המוח צריך את המעבר מהמצב המאוד שקט, המאוד מסודר, של ה-Default Mode Network, של תודעה טהורה, תודעה טרנסצנדנטלית, ל8, 9, 10 שעות של פעילות דינמית, ואז עוד פעם 20 דקות מדיטציה עמוקה, עוד פעם פעילות דינמית. האלטרניישן הזה הוא זה שחשוב, הוא זה שמאפשר למוח שלנו ב-24/7 שלו, לא רק בזמן התרגול, לשמור על האיכות הטרנסצנדנטלית, כי זה מה שאנחנו רוצים,
שאותו דפוס מוח זה דפוס פיזיולוגי שנוצר בזמן התרגול, שנקרא גם ערנות נינוחה, restful alertness, כן, יישמר גם תוך כדי הפעילות. מה זה restful alertness? כן, ערנות נינוחה, זה מצב שבו אנחנו בעיניים עצומות בזמן התרגול, אין באנטרה, אין מחשבות, אנחנו נכנסים בשקט מאוד עמוק, באיזשהו עושר גדול, באיזו תחושה שהגענו הביתה, אבל אנחנו לא ישנים, אנחנו ערים. ההבדל משינה, שאנחנו ערים, להפך זה מצב מאוד חיוני, מאוד ערני, ולא סתם השתמשתי במושג הביתה. אתם יודעים שבארץ אחרי שנה או שנתיים של מלחמה, המילה שנפתחה לסמל, לבטא את התקופה, היא הביתה. לחזור הביתה, כן, החטופים שחזרו הביתה, החיילים שחוזרים הביתה, הרצון של כל אחד לחזור הביתה. והמדיטציה הטרנסצנדנטלית, הרבה פעמים אני מגדיר אותה, גם זה בעקבות מהרישי, כטכנולוגיה לחזור הביתה. זה חזרה קיומית, זה חזרה מהותית למצב הכי שלם, הכי בריא שלנו. עכשיו בואו נתמוך את כל מה שאמרנו בקצת מחקרי מוח. אתם רואים כאן בדימות מוח, brain imaging, את מה שדיברתי בהתחלה, שהאדם מנצל רק חלק קטן, בעיקר מה שאתם רואים בצד ימין, כן, החורים האלו שאתם רואים בצבע שחור, זה לא ממש חורים במוח, חוקרי מוח קוראים להם חורים פונקציונליים. כשהמוח יש בו הרבה מאוד מתח, הרבה מאוד עומס, אז הוא מנצל חלק קטן מהפוטנציאל שלו. והדוגמה המאוד מפורסמת, אנחנו מדברים על קליפת המוח הקדמית, הקורטקס, שהיא המנכ"ל של המוח. היא מנהלת את כל התכנון שלנו ואת כל הפעולות הגבוהות שלנו, יש בה בערך שליש מכמות הנוירונים. כלומר, אם במוח יש בערך 100 מיליארד, זה מה שהמחקר המודרני אומר, 100 מיליארד מחשבים קטנים, בקליפת המוח הקדמית יש בערך 30 מיליארד. עכשיו, אנחנו רוצים שהיא תפעל טוב, אז במצב רגיל היא מקבלת את כל האינפוטים, היא במצב רגוע, היא במצב נינוח, היא תוציא הנחיות למערכת המוטורית או כל הנחיה אחרת, בצורה מאוד יעילה וטובה. אבל אם אנחנו נמצאים, כפי שאנחנו 3 שנים חווים את המלחמה האחרונה, עם הרבה מאוד עומסים ומתח, אז מה קורה? המנכ"ל של המוח נעקף. כן, האזורים השונים של המוח נכנסים לאיזשהם תגובות ביניהם, ואנחנו פועלים בצורה מאוד אימפולסיבית, הרבה פעמים צרה והרבה פעמים שגויה, ואנחנו גם, המצב הזה של לפעול מתוך מתח כבר מוטבע בנו, וגם במצבים שאולי היינו יכולים לפעול בצורה הרבה יותר נינוחה, הביוכימיה או הפסיכופיזיולוגיה שלנו מגיבה בצורה של מתח, למרות שאין לזה שום סיבה. כן, ניתן לזה דוגמה, אני הלכתי ברחוב, אפילו במעבר חצייה, ואיזה נהג נעצר על ידי בחריקת בלמים, כי הוא לא שם לב, או אני לא יודע מה, לא נפגעתי, הוא עצר חצי מטר ממני, אבל זה גרם לי, מבחינה ביוכימית, פסיכולוגית, לזה שכל המערכת שלי נוצר בה איזשהו מתח. אחר כך אני יושב בבית, סתם קורא ספר, או נמצא באיזה מצב רגיל, או מסתכל על המונדיאל, ובחוץ אני שומע חריקת בלמים, הגוף שלי יגיב. למה? כי נוצר איזה דפוס כזה של מתח. מה היתרון הגדול של המדיטציה הטרנסצנדנטלית? היכולת לפוגג מתחים. היכולת לאפשר למתחים הביוכימיים, הקורטיזול, האדרנלין, כל החומרים שיצרו אצלנו סתימות בגוף, כמו באינסטלציה, כן? פוגעות לנו במערכת הפיזיולוגית, המדיטציה הטרנסצנדנטלית מאפשרת לפרק מתח. מאפשרת ממש ברמה הפיזית, תכף נראה על זה 2-3 מחקרים. ומה שאתם רואים פה זה עוד מחקר מאוד מעניין, שורה של מחקרים שהייתה, שהראתה שבזמן התרגול, הקורטקס של המדיטציה הטרנסצנדנטלית, לא רק שהוא נהיה מאוד מסודר, מאוד מסונכרן, אלא הוא מקבל יותר דם, הוא נהיה יותר דומיננטי, הוא נהיה יותר פעיל, והמוח האימפולסיבי כמו המגדלה, שזה מרכז הפחד שלנו, היא נרגעת, היא מקבלת פחות דם, היא נעשית הרבה יותר שקטה. אנחנו צריכים תרופת נגד למתח. המדיטציה בשטח, כן, אז המתח בורח, אוקיי? או הוא פוחת בהדרגה. והנה כאן דוגמה לאותו מחקר של EEG, כן, שמים, נדמה לי שזה 32 אלקטרודות על הראש, והם מראים לנו את התפקוד המוחי, למשל כאן מהמכון לחקר המוח במוסקבה, מחקר
מפורשם של פרופסור לובימוף, אתם רואים את הצבע הכחול בצד ימין, בזמן התרגול מראה על אינטגרציה. המוח נהיה יותר ויותר מחובר. כן, אתם זוכרים מה זה המצב יוגה? מה זו המילה יוגה? יוגה זה אחדות, זה חיבור. אז תראו, מדיטציה טרנסצנדנטלית היא טכנולוגיה עילאית, מיטבית של רג'ה יוגה, של היוגה המלכותית, של היוגה המושלמת. למה? כי היא מחברת. היא לא רק מחברת גוף ונפש, אלא היא מחברת את המוח בתוך עצמו. זה שיש יותר צבע כחול ופחות צבע צהוב, זה מראה שנוצרת יוגה במוח. נוצר חיבור במוח, נוצרת אינטגרציה במוח. המחקר שאני מאוד אוהב להראות, גם לתלמידים חדשים, גם לכם, זה גלי אלפא. גלי אלפא, בעיקר אלפא 1, 8 עד 10 הרץ, הם המאפיינים את המדיטציה הטרנסצנדנטלית. עכשיו תמיד שואלים אותי, מה ההבדל בין לשבת סתם בעיניים עצומות, לבין תרגול המדיטציה הטרנסצנדנטלית? הנה התשובה המחקרית. הסדר של גלי אלפא, בין עיניים עצומות לעיניים פקוחות, תראו, אין כמעט הבדל. הבדל קטן מאוד. לעומת זאת, ברגע שאנחנו מתחילים לתרגל את המדיטציה הטרנסצנדנטלית, המוח כולו מתמלא ברשת סינכרונית, קוהרנטית, אינטגרטיבית, בכל האזורים של המוח. קדימה, אחורה, ימין, שמאל, של גלי אלפא 1. המוח נעשה מאוד מאוד מסודר. וסדר זה קוסמוס, כן? המוח, המחשב שלנו מתחבר למחשב של היקום. המטרה של המדיטציה היא שזה יקרה לא רק בזמן התרגול, אלא על ידי האלטרניישן, המעבר מתרגול לפעילות, תרגול לפעילות, שזה יקרה גם ב-24/7 שלנו, בפעילות הרגילה היומיומית שלנו. ואתם רואים פה זה מחקר של EEG, שככל שאנחנו מתרגלים יותר זמן, הסדר במוח גדל גם תוך כדי פעילות. רק אני תמיד אומר, אתם כולכם יודעים שהטכניקה הזאת היא do it yourself technique, עשי זאת בעצמך, עשה זאת בעצמך, אנחנו לא צריכים את המורה שלנו על ידינו, אנחנו לא צריכים שום אמצעי עזר, בכל מקום יושבים, עוצמים עיניים, מתרגלים בקלות, so it's a do it yourself technique, but you have to do it. כן, התוצאות באות מהתרגול הסדיר פעמיים ביום, זו נקודת המפתח. ומה התוצאה? המוח, מה הוא יוצר? המוח יוצר אינטליגנציה, אינטליגנציות. הפסיכולוג היהודי, פרופסור הווארד גרדנר, אני חושב שהוא אפילו אולי חי, מהרווארד, פיתח גישה פורצת גבולות חדשה בתחום הפסיכולוגיה, ואמרתי לכם, כתבתי לכם שההצעה היום תהיה על פיזיולוגיה, פסיכולוגיה ותודעה, ואני מחבר כיוונים שונים, ותומך את זה גם במחקר מדעי. אז גרדנר פיתח גישה שהיא מאוד מקובלת היום בעולם, שהוא אומר, יש לנו 8 סוגים של אינטליגנציה. לא רק ה-IQ, אלא גם אינטליגנציה שלמשל נקראת EQ, emotional, אינטליגנציה רגשית, גם אינטליגנציה בין אישית, גם אינטליגנציה מוזיקלית, גם אינטליגנציה מוטורית, וכך הלאה וכך הלאה. באופן לא מפתיע, ההתנסות בתודעה טהורה, התרגול של המדיטציה, מפתח את כל האינטליגנציות. כל 8 האינטליגנציות מתפתחות. עכשיו זה מאוד אישי גם. למה? תתארו לכם שיש בן אדם אקסטרווגנטי, הוא מאוד מוחצן והוא תמיד תופס את כל הבמה והוא לא כך נותן לאחרים לדבר וכך הלאה. הוא מתחיל לתרגל מדיטציה, הוא נהיה יותר נינוח, יותר מסופק, יותר שקט, ואיכשהו בחיים, בלי שהוא ידע בדיוק למה, כי התוצאות באות באופן ספונטני, הוא נהיה יותר קשוב, הוא יותר שם לב מה קורה לאחרים, הוא יותר מפנה את הבמה. מצד שני, יש בן אדם מאוד מופנם, חיישן, אולי חסר לו ביטחון עצמי, הוא לא, גם כשיש לו דבר מאוד מעניין להגיד, הוא לא יגיד וכך הלאה, הוא ילמד מדיטציה, הביטחון שלו ישתפר, הוא ירגיש יותר טוב עם עצמו, הוא יתחיל יותר ויותר להיות על הבמה. זאת אומרת, מה שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית גורמת, זה שהיא יוצרת איזון. אם היינו ברמה גבוהה מדי, אנחנו נוריד. אם היינו במקום נמוך מדי, לעומת איזה מצב מאוזן מאוד, בריא מאוד, אז אנחנו נשתפר. וזה קורה לבד, התוצאות מהתרגול קורות באופן ספונטניות. זה לא שאנחנו מנסים בכוח לעשות משהו. דרך אגב, אותו דבר גם זה עם התוצאות הפיזיולוגיות. כן, לחץ דם, כן, ה-NIH והארגון הקרדיולוגי, העמותה הקרדיולוגית האמריקאית, שהם הגופים הקובעים המובילים בעולם, יצאו בשנה שעברה, 2025, המלצה גורפת לכל העולם ואשתו, לתרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית כדי לאזן לחץ דם, בעיקר לחץ דם גבוה. אוקיי?
והראו את זה במחקרים חד משמעיים, שום שיטה אחרת, שום מדיטציה אחרת, לא הביאה לתוצאות האלה. אז תתארו לכם, הגוף מספר אחד בעולם מבחינת המלצות מדעיות, אומר, תתרגלו מדיטציה טרנסצנדנטלית כי היא יוצרת איזון. האיזון הזה הוא תוצאה של תפקוד מוחי. גם עוד דברים שקורים בפיזיולוגיה, אבל קודם כל תפקוד של המוח. והאיזון הזה יוצר לנו בריאות. כן, זה גם איזון של לחץ דם, כן, כי אם לחץ דם היה נמוך, אז כתוצאה מהתרגול, לחץ הדם דווקא יעלה. באופן טבעי כל התוצאות קורות מעצמם, עלייה ביצירתיות, שיפור ההישגים האקדמיים, אני מתקדם עם זה. אז אתם רואים פה את הביצה או אליפסה באמצע, סדר ב-EEG או MRI, לא משנה שמראה לנו גם איכות של Default Mode Network וכך הלאה. הביצה או אליפסה בצהוב, ברגע שזה נוצר, אפשר היה להוסיף מסביב לא 6 ביצים, אלא 60 או 600 אליפסות, זה לא משנה, של כל תחום בחיים, הכל היה משתפר. ומהריש הרבה שנים אמר איזה משהו שנשמע קצת too good to be true, הוא אמר, פתרון מהשורש לכל הבעיות. נכון? זה נשמע מאוד יומרני, אבל זה ככה. אם אני רוצה שהעץ ישגשג, מה אני עושה? אני משקה את השורש, אולי מוסיף קומפוסט אורגני, אבל אני מטפל ברמה של השורש. מדיטציה טרנסצנדנטלית היא טיפול ברמה של השורש, וקודם כל טיפול במוח, כן? כי המוח הוא נקודת המפתח. אני רוצה לדבר גם על השיפור הבריאותי של המוח, אנחנו כבר ככה מתקרבים לקראת הסוף, אבל זו הרצאה עשירה, אז ככה, מי שיכול ורוצה, אתם מוזמנים להישאר. קודם כל, המחקר הראה שבזמן התרגול של המדיטציה הטרנסצנדנטלית, המנוחה עמוקה פי 2, פי 3, לפעמים פי 4 מאשר שינה עמוקה. בזמן השינה יש ירידה של 4-8% במטאבוליזם, בחילוף החומרים, בזמן המדיטציה הטרנסצנדנטלית בממוצע 16%, ולפעמים גם הרבה יותר. לפעמים, אני שומע מתלמידים ותלמידות שלי שאומרים, ליאור, היה איזה דקה, 2, 3, אתם בטח מכירים את זה, שנשמנו, אבל הנשימה הייתה מאוד מאוד שקטה, מאוד נינוחה, מאוד איטית. זה המצב הכי בריא. זה המצב הכי בריא למוח, זה המצב הכי בריא לגוף, זה המצב הכי ממלא מצברים, זה המצב הכי מתקן. המנוחה המאוד מאוד עמוקה הזאת, מאפשרת לגוף לרפא את עצמו, לתקן את עצמו. למשל, היא מפחיתה את הריכוז של החומצה הלקטית, לעומת סתם ישיבה בעיניים עצומות. ונקודת המפתח בבריאות זה לשמור על הומאוסטזיס. הנה עוד מילה ביוונית, מה זה הומאוסטזיס? הומאוסטזיס זה איזון. כשאנחנו הולכים לקופת חולים, עושים את הבדיקות, לא משנה מה אנחנו בודקים, בביוכימיה של אדם או כל דבר אחר, אנחנו רוצים שהתוצאה של הבדיקות לא תהיה לא גבוהה מדי ולא נמוכה מדי. אוקיי? זה מה שאנחנו רוצים, נכון? זה אותו הומאוסטזיס. וברגע שאנחנו מתרגלים את המדיטציה הטרנסצנדנטלית, האיזון הזה נוצר לבד. למשל, אמרתי באחד הקורסים האחרונים שלי שיש מחקר מפורסם שהראה שרמת הקורטיזול, הורמון המתח יורדת ב-30%, היו לי שם כמה רופאים בקורס, אמרו לי, ליאור, זה מדהים, אתה לא מבין מה אמרת, אם אפשר להוריד את הקורטיזול ב-30%, כל אדם בארץ, כל אדם בעולם, אנחנו הרי מתמודדים ב-PTSD ומתחים וקשיים לישון, וכל אחד צריך לתרגל מדיטציה טרנסצנדנטלית. ויש איזה עיקרון ברפואה מונעת שאומר, גרם של מניעה עדיף על קילוגרם של ריפוי. אם המחלה, whatever, מה שלא תהיה, כבר פרצה, לרפא אותה מאוד קשה. התרגול פעמיים ביום, זה לא ללכת פעם בשנה או whatever, או חצי שנה לאיזה טיפול שנתי, לא, לעשות טיפול יומי. כן, אנחנו עושים לעצמנו טיפול פעמיים ביום, כדי להביא את המערכת שלנו לאופטימום שלה. דרך אגב, אני אספר לכם, שבסוף יולי, יש לנו עוד חודש, יש לנו קורס מגורים. קורס מגורים זה כבר כמו טיפול שנתי או רבע שנתי, או תלוי כמה פעמים באים לקורס, שאתם מוזמנים אליו בבית מייסטרוף בירושלים, 4 ימים של רטריט, של 5 מדיטציות ביום, של מנוחה מאוד עמוקה, הרצאות מרתקות. אז אתם תראו את ההודעות ששלחנו, אתם יותר מוזמנים להירשם. אבל עוד יותר חשוב מקורס המגורים, זה הטיפול היומי. פעמיים ביום, קחו חופשה פעמיים ביום. רבי נחמן מברסלב אמר משפט שכתוב למטה בכתב רש"י, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. אנחנו יכולים לתקן.
והתרגול מתקן לנו את הגוף, אנחנו לוקחים אחריות לגוף נפש שלנו, אנחנו מכירים את האינטליגנציה שלנו, אפילו משרד הבריאות הישראלי, יש לו תוכנית שנקראת אפשרי בריא, שמה היא אומרת? היא מבוססת על אורח חיים בריא, והיא כוללת 5 מרכיבים. והמרכיב הראשון הוא תזונה, תזונה ים תיכונית בדרך כלל, היא המומלצת, הדבר השני הוא ספורט לסוגיו, באופן שגרתי, מנוחה מספיקה, איזון בין מנוחה ופעילות, לא רק לרוץ יותר ויותר, החיים מאוד אינטנסיביים, מאוד דורשניים, אלא לדעת גם לנוח טוב. לנוח טוב זה 2 דברים, שינה טובה בלילה ומדיטציה טרנסצנדנטלית. כן? וכמובן בריאות הנפש והתפתחות הוליסטית, המפתח זה אורח חיים בריא, והמדיטציה הטרנסצנדנטלית פועלת כמכפיל כוח. מה זאת אומרת? לא רק התועלת הישירה שלה למוח וכולי שכבר דיברנו, אלא הסתבר, ויש מחירים מאוד חזקים על זה, שלמשל שנת הלילה מאוד מאוד משתפרת. אני רואה את זה בלי סוף בקורסים שעשיתי. עשיתי קורס בראשון לציון, גם בזמן המלחמה, 7 אנשים, 5 מתוכם עם בעיות שינה רציניות. במהלך הקורס עצמו, ב3-4 ימים של הקורס, כל 5 האלו דיווחו על שיפור משמעותי באיכות השינה שלהם. והם לא שינו שום דבר אחר. זאת אומרת, אורח חיים בריא, לכם אני אומר, כמי שמתרגל 2 ביום, אל תשכחו גם את הדברים האחרים, חשוב לעשות ספורט, כמו תרגול של יוגה, כמו הפעלה של לב ריאות וכולי, חשוב תזונה מאוזנת, כן? לא להיות יותר מדי בפעילות אינטנסיבית, לדעת לנוח מספיק, כל מיני דברים שהם חשובים לנפש, אומנות, משפחה, רגשות, פיתוח עצמי, כל הדברים האלו ביחד יוצרים סינרגיה. מה זה סינרגיה? שאחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, נגיד 4 פעמים, פתאום יוצא לא 4, אלא 7 או 10, או... למה? כי הכיוונים החיוביים האלו מחזקים אחד את השני. אני רוצה בהקשר הזה של פיתוח המוח וההתמודדות עם PTSD, להראות מחקר מאוניברסיטת סטנפורד, שצירף יחד מתמטית, זה נקרא מטה-אנליזיס, הוא צירף 146 מחקרים, ניתוח סטטיסטי שלהם, בהתמודדות עם מתח, עם חרדה, שזה תוצאה ישירה של מצב המוח. אז קודם כל כבר הפלצבו, מה זה פלצבו? זה תרופת דמה, כן? בעברית אומרים אין בו. כן? לקחנו איזה גלולת סוכר או משהו שלא יודע, שאין לו, לא אמורה להיות לו השפעה, אבל בגלל הקשר הפסיכופיזיולוגי, כן, בין הגוף ובין התודעה, התוצאה היא שיש שיפור, המתח פוחת. ואם המחקר הזה בדק עוד עשרות שיטות שונות, של תגובות הרפאיה וביופידבק, וכולם טובים, כולם יעילים, חלילה, אני לא רוצה להגיד מילה רעה, אבל כולם פחות מהפלצבו. לעומת זאת, המדיטציה הטרנסצנדנטלית, שימו לב, בערך פי 2, פי 3 אפילו יותר יעילה. למה? שיטה כל כך פשוטה, מתאימה לכולם, רק 20 דקות 2 ביום. איך היא יוצרת השפעה כל כך עוצמתית? התשובה לדעתי היא 3 דברים. קודם כל היא מתאימה לכולם. היא פשוטה ומתאימה לכולם. המון שיטות אחרות הן מאוד מסובכות, הן קשות, הן מורכבות, הן לא מתאימות לכל אחד. ב' היא הוליסטית, היא משפיעה על הכל, דיברנו על זה. אין תחום שלא משתפר, גם בגוף וגם בנפש, גם במוח וגם בתודעה. והדבר השלישי היא טרנסצנדנטלית. כן, היא הולכת אל אותו ממד של אינסוף, אל אותה שלמות, אל אותו צלם אלוהים שקיים בתוכנו, רואים את זה אפילו בגלי מוח, כן, נוהגים לחלק את המדיטציות למדיטציות של ריכוז, concentration, זה העליון, של מיקוד, מדיטציות של מעקב פתוח או התבוננות, contemplation, ומדיטציה טרנסצנדנטלית. ואתם רואים את הסדר של כל גלי המוח למטה, למשל לעומת ריכוז, שהפעילות נהיית יותר אינטנסיבית. אז נכון, הריכוז השתפר, אבל לא יותר מזה. לעומת זאת, במדיטציה טרנסצנדנטלית, אנחנו רואים שנוצר סדר מאוד גבוה במוח. אם יש לנו גל בים, שהוא רוצה להיות אינסופי כמו האוקיינוס, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להיות יותר ויותר שקט. כשהוא יהיה שקט לגמרי, אז הוא יתנסה שהוא האוקיינוס. לכן מדיטציה של ריכוז אף פעם לא תביא אותנו לזה, היא רק תשפר את הריכוז. מדיטציה טרנסצנדנטלית תגלה לנו שאנחנו האוקיינוס. בהקשר הבריאותי אני רוצה דבר אחרון שהוא מאוד חשוב לבריאות של המוח ובכלל, מחקר שנעשה בארצות הברית על 600,000 מבוטחים, חברות הביטוח האמריקאיות, מתוכם 2,000 היו מודדים, השאר היו בעצם קבוצת ביקורת, הראה שבכל 17 הסוגים של המחלות, כולל סרטן, כולל מחלות לב, כולל המחלות הכי קשות,
ההבדל בין המודדים ללא מודדים היה הפחתה של 50% באשפוזים, בביקורים אצל רופאים במחלות, 50% פחות. דרך אגב, בגיל 40 ומעלה הפער היה 74% פחות, כי בגיל הגבוה זה יותר משמעותי. רק המחקר הקטן הזה, אנחנו מבינים איזה דבר עצום יש לנו, וכמובן, אם אנחנו מדברים על המוח, הדגש הוא על התחום הנפשי, למשל המחקר הזה שהראה הפחתה של שחיקה, של מתחים, דיכאונות, שחיקה אצל מורים, כתוצאה מהתרגול, אבל זה לא רק מורים שמתמודדים עם כיתה, זה כל אחד מאיתנו, או באופן יותר כולל אפשר לדבר על אנטי-אייג'ינג, על האטה, עצירה, אפילו היפוך של תהליך ההזדקנות, בכל הפרמטרים, כן? כי תבינו, נגיד שהמוח קשור לפסיכולוגיה, אבל הפסיכולוגיה קשורה לפיזיולוגיה ולביוכימיה ולבריאות. זאת אומרת, התפקוד של המוח, אנחנו חייבים לנקות את אותם מתחים ממערכת העצבים, כדי שנהיה במיטבנו. אני אוהב לספר תמיד, שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית היא כמו מבצע ברמי לוי ובשופרסל, של 2 במחיר של 1. אתם מכירים את זה. מה זה השניים במחיר של 1? בזמן התרגול אנחנו מקבלים בפועל תועלות משני סוגים. 1, אנחנו מתנסים באינסופיות שלנו, בשלמות שלנו, בתודעה טהורה, אוקיי? ומחיים אותה. זה דבר אחד. וזה כמובן המוח אז במצב האופטימלי שלו של סדר מושלם, גלי אלפא 1, דיברנו. מה המצב השני? מה התועלת השנייה? המנוחה מאוד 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 עמוקה, פי כמה מאשר שינה, מאפשרת לגוף לשחרר את הרעלים, את המתחים, את הלחצים, זה כמו סתימות באינסטלציה, זה כמו קלקולים שהיו לנו פיזית, פיזיולוגית בביוכימיה, של המוח ושל הגוף כולו, שאנחנו מפרקים אותם. זה אותו דבר שכל מודד מכיר, של פירוק מתח, שלזמן קצר הוא יכול ליצור אי נוחות לכמה שניות, לחצי דקה, לדקה, 2, 3, אבל אנחנו מבינים שהוא והמחשבות שבאות בעקבותיו, ואולי זה אי נוחות, זה יעבור, ואז נחזור שוב למנטרה, אבל זה דבר מאוד בריא, מאוד חיוני. לכן, כדי שיהיה לנו מוח מיטבי, אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים גם את הפיזיולוגיה וגם את הביוכימיה וגם את הפסיכולוגיה. והמדיטציה הטרנסצנדנטלית עושה את הכל ביחד. כן? זה לקבל 2 במחיר של 1, או בעצם לקבל את האינסוף, שזה מספר יותר גדול מ2. מחקר על היפוך התהליך ההזדקנות, מראה שהגיל הביולוגי, הכושר שלנו, הפיזי, המנטלי וכך הלאה, הוא בממוצע אצל מתרגלים ותיקים, 12 שנים אנחנו צעירים יותר ממה שכתוב בתעודת זהות. אני חגגתי לא מכבר 70, אני כבר פנסיונר ותיק, אז לפי זה, בדיוק הייתי השבוע אצל רופא המשפחה שלי, הוא אמר לי, ליאור, אתה אדם בריא, אתה בכושר מלא. אז לפי המחקר הזה אני בעצם בן 58, וזאת המטרה, כן, להמשיך לעשות את התרגול שלנו, פלוס כל הדברים הנוספים שהמלצתי, תזונה, ספורט, דברים שמפתחים אותנו רגשית, כדי שנשמור על המוח השלם. פיתוח המוח השלם הוא גורם המפתח, כן? ודרך אגב, המוח, מדברים היום על המיקרוביום, אתם יודעים, המיקרוביום, אותם חיידקים שנמצאים במערכת העיכול, אז קראתי באיזשהו מקום שמתוך אותם 100 מיליארד מרכיבים שלה, נקרא לזה המוח שלנו בגדול, בכלל 0.5 מיליארד מהנוירונים או מתאי העצב נמצאים איפה? במערכת העיכול. זאת אומרת, המוח נמצא לא רק בקילו וחצי האפורים שלנו שבתוך הראש, המוח נמצא בכל מקום, אפשר להגיד, בגוף, כן? הוא המנהל של הגוף, הוא המנכ"ל של המוח. יש גם 0.5 מיליארד תאי, נקרא להם תאי מוח לצורך העניין, תאי עצבים, שנמצאים במערכת העיכול. וההשפעות של המדיטציה הטרנסצנדנטלית על שיפור העיכול הן דרמטיות, הן מדהימות, אוקיי? אז אנחנו רואים פה את החשיבות של הבריאות, והתוצאה היא פיתוח מלא של האישיות, אנחנו ממש מגיעים ל5-10 דקות האחרונות. זה מחקר של חוקר בשם פרייבורגר, שפיתח איזה מבחן אישיות, מחקר שנעשה לפי הסולם שלו, וראו שכל הדברים הטובים שאנחנו רוצים, סובלנות, ביטחון עצמי, יציבות רגשית וכולי, מכלול ההתנהגות שלנו משתפרים, וכל הדברים שאנחנו לא רוצים, עצבנות, עוינות, דיכאון, פוחתים. עכשיו שימו לב, זה תהליך. יש לי איזה חבר שהוא בתחום הטיפולי, והוא עוסק באלף ואחת שיטות של טיפול, והוא אומר לי,
הוא עובד סוציאלי, הוא אמר לי, ליאור, אצלנו העובדים הסוציאליים, הכל זה תהליכים. כל מה שקיים זה תהליכים. אז גם אפשר להגיד במובן הזה, המדיטציה הטרנסצנדנטלית היא תהליך. היא תהליך פעמיים ביום של לצלול הרבה פעמים לשלמות שבתוכנו, לקבל ריפוי, לקבל תיקון, והיא תהליך של שיפור הדרגתי בחיים היומיומיים שלנו. הכל זה תהליך שלאן מוביל התהליך הזה לעלייה במימוש העצמי. כן, self-realization או self-actualization או איך שתרצו לקרוא לזה. בקיצור, להיות הרבה יותר מאושרים ומצליחים. שימו לב שגם טכניקות אחרות הן מועילות, אבל המדיטציה הטרנסצנדנטלית בממוצע פי 3 יותר יעילה. זה צירוף של 42 מחקרים מטה-אנליסיס, וגם פה כמובן חשובים שני הוקטורים. אנחנו מממשים את עצמנו בשני כיוונים. אחד, בכל העולם שבחוץ, כל הקשרים החברתיים, העבודה, הסטארט-אפ ניישן, מה שאתם לא רוצים, אבל לדעתי עוד יותר חשוב בהקשר הזה, המימוש העצמי הפנימי. כן, כי אנחנו יכולים לאהוב את יקירינו, חברינו, המשפחה שלנו, ככה או ככה או ככה, אבל יכולה להיות יותר גדולה ויותר גדולה ויותר גדולה. מי מכם התנסה, לא בזמן המדיטציה, מחוץ למדיטציה, באהבה אינסופית? תחשבו על זה, מה זה אהבה אינסופית. אני הלכתי להיות מורה למדיטציה טרנסצנדנטלית, ואני אוהב לדבר על זה וללמד את זה ולהתנסות בזה, כי חוויתי את הדברים האלו. לא כל הזמן, אבל היו לי רגעים שחוויתי את האינסוף ב-24/7. ופתאום תתארו לכם את הגרף האדום הזה שהוא מזנק למעלה ומתחבר שם למשהו אינסופי. כי כשאתה חווה פעם אחת אהבה אינסופית, אתה יודע שאין דבר יותר גדול מזה. ושבעצם זה מה שנועדנו לחיות. וזו המטרה שלנו, להתפתח למצב של הערה, enlightenment, הפוטנציאל השלם בגוף בנפש, פיתוח שלם של החומרת תוכנה שלנו. זה לא רק, לתחושתי, לדעתי, זה לא רק זכות של כל אחד מאיתנו, זה כמעט חובה. חובה שלנו כלפי עצמנו, כן? לפתח את אותה הערה, את אותו פיתוח שלם של המוח, שמוביל לא רק לאריכות חיים, אלא גם לאיכות חיים. הדוגמה הנחמדה שאני אוהב לציין ממקורות היהדות זה על משה רבנו. תקראו את הפרק האחרון בספר דברים, שמשה היה בן 120 שנה במותו, וכתוב שם שלא קהתה עינו ולא נס לחו. זאת אומרת, מערכת הלימפה שלו, מערכת הדם, החושים שלו, הפיזיולוגיה שלו הייתה במצב פרפקט. זה איזו נקודה מרכזית שבכל המפגש הזה דיברנו על הקשר, על הפסיכופיזיולוגית, חומרה ותוכנה, תודעה וגוף. כן, המדיטציה הטרנסצנדנטלית נותנת טיפול מיטבי אופטימלי לשניהם, כדי שנתפתח לשלמות הזאת. היה עוד נביא שקראו לו אהרון דוד גורדון, קוראים לו הנביא של התנועה הקיבוצית, שיש לו משפט שאני מאוד אוהב, שאני אקרא אותו, הוא אמר כך: לא יהיה ניצחון של האור על החושך, כל עוד לא נעמוד על האמת הפשוטה, שבמקום להילחם בחושך, עלינו להגביר את האור. ואני חושב שהפרשנות שלי, שאהרון דוד גורדון לא אמר שלא צריך את צה"ל, או לא צריך לפעמים גם לנקוט בפעולות בחיים האישיים שלנו, בחיים שלנו כאומה, שהם סוג של מלחמה חיצונית, אבל המלחמה העיקרית היא המלחמה הפנימית. כן, המלחמה הפנימית על פירוק המתחים, על פיתוח התודעה שלנו. יש סיפור נחמד על הסבא אינדיאני, שמדבר עם הנכד שלו, והוא מלמד את הנכד שלו, אומר לו, נכדי היקר, תדע לך שבתוך כל אדם, שנברא בצלם אלוהים, אתם זוכרים, שבתוך כל אדם יש שני זאבים, הזאב הטוב והזאב הרע, והם נלחמים ביניהם. ואז הנכד התמים, הקטן, שואל את הסבא, סבא, מי ינצח? כן, אנחנו אפרופו מונדיאל, אנחנו רוצים לדעת מי ינצח. ואז הסבא אומר לו, הזאב שאנחנו מאכילים אותו. אם נתרגל פעמיים ביום את הטכניקה המדהימה שיש לנו, ונשמור על רוטינה טובה, ותזונה טובה, וספורט, וכל שאר הדברים, אנחנו צריכים להזין את עצמנו בכל הדברים האלו שאיורבדה, אנחנו יודעים שמערישי איורבדה מביא לנו 1001 המלצות ודברים טובים. נבוא לקורס מגורים, נלמד טכניקות מתקדמות, ולפני הכל נתרגל פעמיים ביום. כן, ניקח חופשה פעמיים ביום, אנחנו נפתח מאוד בתוכנו את האיכות של בריאות המוח, יהיה לנו עוצמה פנימית להתמודד עם הקושי שבחוץ.
טל רון, שגדל פה ביחד הררית, והוא מורה למדיטציה טרנסצנדנטלית ונמצא היום בארצות הברית, כשהוא היה תלמיד תיכון, הוא שאל את מהרישי, מהרישי, איך אנחנו נתמודד עם המצב של המזרח התיכון? זה היה עוד לפני המלחמה הזאת, באחת המלחמות הקודמות, ואני ציפיתי, והוא אמר, תשמע פה, אנחנו, כמו שאהוד ברק קורא לזה, אנחנו בשכונה קשה, אנחנו בג'ונגל, אנחנו במצב מאתגר. זה לא שוויץ ולא הולנד, בערך במילים האלו. ואני ציפיתי שמרישי יגיד מה שהוא תמיד בדרך כלל אומר, תיצרו קבוצה של כמה מאות שמתרגלים את הסידיס ביחד, ושעוד עשרות אלפי אנשים ילמדו מדיטציה, שזה כמובן נכון, ואז האור הזה יסלק את החושך מסביב. אבל מרישי נתן לו תשובה מעניינת, אישית. הוא אמר לו, גם אם בחוץ יש חושך, אפילו חושך גדול, אתה יכול לדאוג לזה, וזו האחריות שלך לדאוג לזה, שבתוך הבית שלך יהיה אור. להפך, דווקא בתקופה כזאת זה הכי חשוב. כן, אנחנו יכולים לקחת אחריות לחיים שלנו, להגדיל את האור בחיים שלנו. אני גם אוהב לתת את הסיפור על המתיקות שבפנים, אנחנו בעונת האבטיחים, לא רק עונת הדובדבנים. המדיטציה הטרנסצנדנטלית נותנת לנו התנסות ישירה. כל מה שדיברתי עליו עד עכשיו, זה נכון מדעית, זה נכון מבחינת מדע התודעה, זה נכון בראייה פילוסופית, זה נכון בכל היבט של תיקון עולם, של בריאות, של להביא את החיים שלנו למצב יותר טוב. אבל נקודת המפתח לזה היא לא רק להבין את זה, אלא להתנסות בזה. ההתנסות הישירה היא זאת שנותנת את השינוי. כמו שמישהו לא אכל אף פעם אבטיח, נגיד לו זה אדום, זה מתוק, זה ככה, זה ככה. הוא יבין, אבל זה לא יעשה לו הרבה. הוא צריך לטעום. ואני אוהב לספר, כיוון שאני גר ביישוב כפרי, אנחנו ממש 2-3 דקות לפני הסוף, תכף נפתח את זה גם לשאלות שלכם, אני אוהב לספר על זורע אבטיחים. מישהו רואה את השכן שלו, במושב או בקיבוץ, הולך ועושה ככה עם היד, מין איזה תנועות כאלו, שהוא כאילו זורע אבטיחים. אז הוא אומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לו, אני זורע אבטיחים. הוא אומר לו, אבל אין לך שום דבר ביד. הוא אומר, נכון, אלו אבטיחים בלי גרעינים. והסיפור הנחמד הזה, הוא בדיוק בא לתאר את המדיטציה הטרנסצנדנטלית. כי אנחנו בעצם, יש לנו טכניקה כל כך קלה, פשוטה וטבעית שמתאימה לכל אחד, שהדבר היחיד שאנחנו צריכים ללמוד, זה איך להעביר פה בגישה שלנו, בראש שלנו, את הסוויץ' מ-doing ל-non-doing. אנחנו בעצם לא לומדים איך להפסיק לעשות. נותנים לרשת ברירת המחדל, נותנים לצלילה הטבעית, לנטייה הטבעית של החיים, להתחבר לאותה שלמות שבתוכנו שהיא תקרה לבד. ואני רוצה לסיים, זה השקף האחרון, מילה שהיום הכי מדוברת, וזה ה-AI. כן? AI לעומת, תכף אני אגיד לכם איך אני חושב, התחלנו באדם נברא בצלם אלוהים, כן? וחז"ל אמרו גם חביב אדם שנברא בצלם. מצד שני יש לנו היום תחרות, artificial intelligence, הבינה המלאכותית, כן? שבלא מעט תחומים, למשל משחק השחמט וכך הלאה, לפעמים מצליחה לנצח את אלוף העולם. כן? אז מה מותר האדם? אפשר לדבר על זה באחת הפגישות הקודמות, להקדיש לזה מפגש שלם. אז אני אוהב תמיד להגיד, אפשר להגיד את זה ברובד מסוים שהאדם הוא AI של אלוהים, או של חוק הטבע, או של האבולוציה. כן, האדם נברא בצלם אלוהים, עם זה התחלנו. כן, האדם הוא יצור לומד, הוא יצור מתפתח, כן, כמו הבינה המלאכותית, אבל אני חושב שיותר נכון להגיד שהאדם הוא DI, Divine Intelligence. יש לנו משהו קוסמי, יש לנו משהו אינסופי. בכל אדם יש איזה משהו, יש צלם אלוהים, יש איזה שלמות, שאם בצורה מדעית, שיטתית, וניקח אחריות לעצמנו, נפתח אותה, החיים שלנו באמת יתקרבו, ואולי אפילו נזכה לחיות חיים של שלמות, חיים של מימוש מלא של המוח שלנו בתודעה קוסמית.